עכשיו תראו לכם חומר אחד שמסוגל להפוך כל ריח או מולקולה טבעית לנשק מדויק נגד מזיקים. לא לשעות, לחודשים. זו הפריצה של פלטיפוס, ג'ל טבעי שמחזיק ריחות ופורמונים הרבה יותר זמן ומאפשר להדביר מזיקים בלי רעלים. הטכנולוגיה הזו זיכתה את החברה בפרס בינלאומי יוקרתי בשוויץ, ומשכת עניין מצד יצרניות הדברה גדולות בעולם. היום איתנו גלעד ירקוני, מנכ"ל ושותף מייסד על הדור הבא של פתרונות ביולוגיים לחקלאות. שלום לך. שלום דני. בכוונה שם משפחה כזה, ירקות, ירקוני, הדברה. ככה יצא. ככה יצא. ויצא טוב. אתה בעצם גדלת במפעל כימיקלי מגיל 0. אתה לחלוטין. מכיר את התחום הזה. בוא תספר לי איך משם מגיעים לייצור של ג'ל טבעי שמחזיק חומרים למשך שנה, שזה סוג של מהפכה. חד משמעית. למעשה אני גדלתי במפעל של המשפחה שלי, זה מפעל לחומרים כימיים, דור שלישי לתעשיינים, ושם חוויתי ממקור ראשון את הקושי של לפתח מוצר כימי. באופן כללי מוצר כימי, איך להביא אותו מרעיון, פיתוח, ובסוף גם למכור אותו עם כל השלבים שצריכים לעבור בדרך. אחרי שעשיתי שם המון תפקידים, בסוף רציתי לצאת לדרך עצמאית. תחום החקלאות והקיימות מאוד סקרנו אותי, התחלתי ללמוד, וככה בעצם הגעתי לנקודה שמצאתי בעיה. שהיא? מה הייתה הבעיה שאתה אמרת, אותה אני רוצה לפתור? הבעיה הראשונה שבה התחלתי להתעסק, זה עוד היה בתקופת הקורונה, איזשהו פתרון למזיק בדרום אמריקה, וניסיתי למצוא לו פתרון שמבוסס על חומרים טבעיים שהם בסוף נדיפים מאוד. כמו שמנים אתרים, לדוגמה, של חומרים שנמצאים בצמחים, הם טבעיים, הם לא פוגעים בבני אדם, אבל כן מאוד פוגעים במזיקים, אבל הבעיה שמתנדפים תוך כמה ימים, שבועות, במקרה הכי טוב, חודשיים, 3. התחלתי להתעסק בחומרים, בלהרבב אותם. אני מהנדס חומרים בעצמי, ומהמקום הזה פיתחתי איזושהי פורמולציה, שלמעשה גורמת לאותם חומרים להתנדף לאט מאוד. הערכנו את זמן הנידוף שלהם במקום שבועות. החומרים האלה, זה חומרי הדברה? כן. אפשר להשתמש בהם בתור חומרי הדברה, טבעיים ובטוחים לגמרי, גם לסביבה וגם לקרקע. הקטע עם חומרי הדברה שאתה שם אותם והם מתנדפים מהר ומאבדים את היכולת שלהם לשמור על הצמחים. על היעילות. לאורך זמן. נכון. אולי רגע שווה גם להסביר מה זה חומר הדברה בעצם. כן, כי זה תמיד נשמע רע. נכון. אז חומר הדברה זה חומר שהוא מושך, או יכול להרחיק, יכול להרוג ממש את אותו מזיק, ולעשות כל מיני מניפולציות על אותם מזיקים. זה יכול להיות מחרקים, כמו קנימות, זבובים וכאלו, יכול להיות עשבים, יכול להיות פטריות, יכול להיות גם מחרסמים. ולמעשה כל חומר הדברה מורכב משני חלקים. יש את החומר הפעיל, ויש את החומר הלא פעיל, שזה בעצם 90% מאותה פורמולציה, מאותו חומר הדברה. רק החומר הפעיל עושה את ההדברה ואת הפעולה למזיק. כל השאר זה חומר תומך, זה חומר נשא. ופה אנחנו נכנסים בעצם. אז בעצם אף אחד עד עכשיו לא הצליח בעולם לעשות נשא שמתאים להרבה חומרים שונים, נכון? נכון. היום כל חברה שהיא מפתחת חומר הדברה, היא מפתחת אותו מאפס, גם את החומר הפעיל וגם את החומר הנשא. וחומר נשא כזה לכל מוצר. חברה עם 100 מוצרים מפתחת 100 חומרים נשאים שונים. למה? לסוגים שונים של... לסוגים שונים של חומרים פעילים, לגידולים שונים, ליישומים שונים. ומה שאנחנו פיתחנו זה חומר נשא אחד, שמתאים לאלפי חומרים פעילים, שהם נחשבים חומרים בטוחים, והתעשייה רוצה ללכת לכיוון של החומרים האלה. עכשיו, החומר הזה זה מתאים לכולם? זה משהו שהוא גנרי כזה? הוא גנרי למשפחה של חומרים. זה נקרא חומרים נדיפים ממקורות טבעיים, כמו שמנים אתרים, פרומונים, טרפנואידים, כל מיני חומרים עם שמות כאלו של כימיה, אבל בסופו של דבר אלה חומרים שהם
מיוצרים או על ידי צמחים, או על גם ידי זמן חלקים. הייצור שלהם נבין קצר יותר. זמן הייצור שלהם הוא משתנה, אבל בסוף אלה חומרים שאנחנו יכולים לקחת אותם מעולם החקלאות, וליישם אותם חזרה בעולם החקלאות, וככה ליצור גם כלכלה אז מעגלית. איפה עוד אפשר למצוא את הטכנולוגיה הזאת? אולי אפשר למצוא אותה בכל מיני דברים שקשורים אני יודע, חרקים בבית, יתושים בבית, מזיקים אחרים, לאו דווקא בחקלאות. בהחלט. אז הטכנולוגיה הזאת היא רלוונטית גם בתחום החקלאות, אבל גם במוצרים לבית ולגן, גם בתחום של מזון, אחסנה שלו, שינוע שלו, ושמירה עליו לאורך זמן, שלא יתקלקל. זה יכול להיות במזון לבעלי חיים, יכול להיות גם אפילו בווטרינריה וקוסמטיקה בעתיד. זה יכול לשנות את כל הדרך שבה מגינים על יבולים בכלל בעולם. זאת אומרת, איך שומרים עליהם לאורך זמן. חד משמעית. וזה עוזר בסוף להאכיל את העולם, לגרום לזה שפחות מזון ילך לפח, ולא רק זה, זה גם עוזר לאותן חברות שמפתחות את המוצרים, שהשתמשו בחומר שלנו, זה עוזר להם לקצר את זמן הפיתוח של המוצר שלהם ולהביא פתרונות. באיזה שלב אתם נמצאים עכשיו? המוצר קיים כבר? אנחנו היום בניסויים עם חברות מסחריות בארץ ובחול, בפיילוטים. אנחנו בוטסטראפ, אין לנו משקיעים, זה הכל מכספנו. יש לנו תמיכה מהרשות לחדשנות, והתמיכה של חממת היזמות של שנקר, של מכללת שנקר. וככה אנחנו מתקדמים כבר 4 שנים. כמה זמן עוד נשאר לדעתך עד שנראה את החומר בשוק? התהליכים בשוק הזה הם עדיין איטיים. זה לוקח שנים עד שמוצר נכנס לשוק, אבל אנחנו מקווים שכבר בשנה הבאה אנחנו מסחריים. כל הכבוד, תצליחו בגדול. תודה. תודה רבה.